לא מאמינה שככה הבית שלי נראה עכשיו. איי. את באמת מנחת אותי איתו? בוקר טוב למועדון 5 בבוקר. כמה זמן לא עשיתי איתכם ולוג? רגע, שנייה. השעה היא 5:41, אבל רגע, אתם לא מבינים מה מחכה לכם. כי יש מישהו בדלת. חכו שנייה, חכו. אהלן. כנס, ברוך הבא. ברוך הבא. לפני הכל? כן. קפה. לפני הכל. אפשר לזוז בלי קפה. חבר'ה, כאילו אפשר, מה זה לא כיף אבל? כאילו חייב את הקפה. למה יש על טורקי? תגיד לי. יאללה, היידה. מושלם. אתה יודע אבל מה החלק הכי חשוב עכשיו? אתה לא יודע? זה בושות. קינמון! היידה, אפשר להתחיל. בא לי היום. הכי חשוב בעולם, לפני הכל, זה להגיד לו תודה. לקבל משפט יפה, שכבוד הרב ניר בן-ארצי. כשאדם מצוי באמונה גדולה מאוד, יצר הרע לא מפריע לו, ומה שיעשה יצליח. לכן צריך להתאמן לחיות באמונה, שהאמונה תהפך אצלו להרגל ולטבע. הבריאות הטבעית היא חיים של קשר עם הקדוש ברוך הוא, תוך ידיעה שהכל ממנו יתברך, הכל מאיתו יתברך. בוא נצא לבחוץ, נשמה. לבחוץ. וואו, איזה יפה פה. תפילה בשבילי זה דבר רחב, והפרשנות שלי לתפילה היא מאוד מאוד רחבה. עוד תקבל מנת חלקך. שים איזה הרצאה טובה כזאת על הבוקר. And was immediately on board. I didn't see any fear in her eyes. While she was worried about me. קיבלתי אודישן מטורף לפני יומיים. בחיים שלי לא רציתי לעשות ככה אודישן. כתבו שקנית קנינה בדובאי יזמר. וואו, איזה טקסט אינטנסיבי, מה זה? כן, אתה קולט איך אני מדברת? מה אני אעשה? זה הטקסט. עכשיו אני הולכת להתארגן. יאללה, ביי. ואני לבושה. איך אפשר לחזור הביתה שהמיטה סמושית והמצעים לא מסודרים? עכשיו תקשיבו, זאת הממלכה. זאת הממלכה. אין דברים כאלה. תראה איזה נחת, עכשיו צריך לבחור נעליים. מה בא לי? אלה נדירות לקרוספיט והאימונים שאנחנו הולכים לעשות, אז נראה לי אני אצמד אליהם. לא יודעת, כי היא קצת מתלבטת, יש מצב אני אחליף עוד 2 דקות, אבל קודם כל בוא נתארגן, כי כבר אין לנו זמן. את לא ראית שלי אף פעם. מה בא לי? או, יס. נדיר. סטייל, לא? סטייל. ביי. חבר'ה, זה שמצלמים ולוג לא שוכחים את הסטורי. חלבון לדרך. מה בא לי? תמר. אני לוקחת תמיד לפני אימון את האנרג'י של אלטמן. איזה חמוד זה. פשוט דובון כזה, אכפת לי טעים כזה. אנחנו חייבים לשתות ביום לפחות 3 ליטרים. לא לשכוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה מדברו. Let's get it. בזמן הזה שאני מחכה למעלית, אני מעלה את התמונה בסטורי שצילמתי בבוקר. יצא נדיר. ובזמן הזה אני רושמת לאמא שלי, בוקר טוב. חניתי בסוף העולם ימינה, 21 דקות. בוא תראה איך אני עושה את זה ב-17. בוא נתקשר לאבא, נראה איך אבא הבוקר. הלו. מה קורה החיים שלי? בוקר טוב. אני עושה היום ולוג ליוטיוב. אתה רוצה להגיד שלום לצופים שלנו? כן. חברים, מדבר ציון חיון, האבא של ראול. כן, שמלמני. ולהגיד לכם שלום, ולחייך שאני למדתי מהבת שלי לקום. אין אבא כזה, אני אומרת לכם, משהו מטורף. טוב, אז עכשיו אנחנו בדרך לאורן גנות, לעשות כזה אימון כוח טוב כזה לנשמה. אין כמו להתחיל את הבוקר עם אימון. טוב, אז שחר, יש לנו כמה שאלות מהטיקטוק. יאללה, היידה, שאל אותי. לירז, 1009 ששואלת, שחר, מה עם הוולוגים? כפרה, מה עם הוולוגים? לא רק שאני חוזרת לוולוגים, אני חוזרת ביוטיוב, זאת אומרת שבבוקר כשאת פותחת את הטלוויזיה, את תשימי ואת תראי את הוולוגים, למה יש יותר כיף מזה? אין אחותי, אל תעני לי. אין. יאללה, שאלה הבאה, תן קצת, אתה לא מהיר. אליה שואלת, איך אני יכולה להיות שחר חיים? קודם כל, אליה בתור עצמך מושלמת ומדויקת. אנחנו לא צריכים להיות מישהו שהוא לא אנחנו. ברגע שאנחנו נהיה אנחנו כמו שאנחנו באמת, מנסים פס על כל מי שאומר לנו זה לא יפה, הפגם הזה בכלל לא טוב, אל תעשה את זה, זה מביך,
אל תגיד לי מה מביך, לא מביך, אל תגיד לי אם הרווח שלי הוא פגם או יפה. אני יודעת מה יפה, אני מרגישה בנוח עם עצמי, אני כאילו לא צריכה להיות מישהי אחרת. אז אל תהיי שכחת אחותי. תהיי את, יא ווינרית, את מושלמת כמו שאת, חיים שלי. את לא רואה אף אחד ממטר. בוא ניכנס לאורן. לא לשכוח את הבקבוק מים, והטיף שהוא ביקש שאני אביא לו. יו! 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 מי שמאחר חבר. היי! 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 אנחנו נעשה אימון כוח. על מה עובדים היום? היום נעשה כל הגוף, עם דגש על ישבן. חברים, מי שלא יודע, פה מתחיל העינוי הרציני. קטן, פה. איש. חבר'ה, 8 בבוקר ואנחנו בניצחון השלישי שלנו להיום, אימון כוח. 3. בום, בום. כי אם כואב, זה עובד. וואו! לא נעים. תביא גם אתה מים, נשתה ביחד מים. תביא מים. לחיים. שיהיה יום מוצלח. ברוך אתה אדוני, אלינו בכל עולם שהכל נהיה מדברו. מרבה. יאללה, היידה, סיימנו. To the next location. Destination. Okay. To the next destination. לא, לא. To the next destination. טוב, השעה 8:43, אנחנו בדרך ללאג ג'ל. והגענו, שטבח. תראו את הבקבוק. חבר'ה, 1:30. שירז טובי. שלום, שלום. תכירו את שירז טובי. היא עושה לי לאג ג'ל. היא דואגת שאני אהיה פיין, כמו שצריך. טוב, זאת היד שלי לפני. חורד החורדים. וואו. תראו, איזה כיף. אני מרגישה בן אדם חדש, אני לא צוחקת. זה החלום שלי לחדר כביסה, כאילו למשל. מה נדיר? את מתרגשת לעבור? אחותי, זה מטורף, בית משלי, זה מטורף. אבל זה מאתגר שאני מדברת עם אינסטלטורי, עם החשמלאי, עם האיש של המיזוג. הוא אומר לי, קנית אינטרפוצים? עושה לו כזה, ברור. זאת אומרת, זה דבר ראשון שקניתי. רק מה זה אינטרפוצים? תאהבת חיי. אני אוהבת אותך, אהבת שלך. I love you. To the next destination. ואנחנו עכשיו הולכים לעצב את הבית החדש שלי. מתרגשת. יש לנו נסיעה של 20 דקות לקרולין וולף. אנחנו הולכים לעצב את הבית שלי. אני סופר מתרגשת כי זה מטורף. זה אשכרה, אני הולכת לעצב את הכל לפי הטעם שלי, המיטה שלי, הפרקט. הכל, אנחנו הולכים לעצב את הכל מאפס, ואני סופר מתרגשת כי זה כרגע פרויקט חיי. אני מתרגשת ברמות. ולקרולין יש את הטעם הכי טוב בעולם, אז זה הולך לצאת נדיר. טוב, אתם כבר תראו את הכל שנגיע ללוד. אני אוהבת אתכם. היידה, נראה לי הגענו. איפה נחנה? איפה נחנה? תראה את בורא עולם. תגיד את. קרולין וולף. איזה מזוזה. מה זה הדבר הזה? מה זה החנות הזאת? אהבת חיי. תגידי שהיום אנחנו עושים ולוג היום, לא סיפרתי לך. קרולין הולכת לעצב את הבית איך שהיא רוצה, אני כביכול רק הולכת לגור שם. בדיוק. אין לי סי כביכול, אז תעשי. במהות זה הבית שלי, כשבא לי לברוח מהילדים ובעלי זה הבית, אני פשוט יכול לפעם. נכון, היא פשוט באה, היא אומרת לי, שחר, אני בוחרת, בואי, תניחי לי, לכי לצד, מיותר שתבואי. הכורסה שרואנו. היא עזבה את הכורסה הזאת, לי, שלא יהיה ספק, נשמה. וואו, היא נוחה. אימא'לה, אנחנו אשכרה שעתיים, היינו אצל קרולין ובחרנו את הסלון, את השולחן אוכל, את הכל, כולל הכל, כולל הכל, ובחרנו את הגוונים של העץ, של הנגרות. תקשיבו, זה הולך להיות מטורף. אשכרה, אני מרגישה שזה הפרויקט שלי לשנת 2025. תודה לבורא עולם על הזכות הזאת. אימא'לה, אני מתרגשת, תראו זה יפה. We did it. היי, אבא שלי מלאי. תראה, כל פגישה יש חיבוק, זאת אומרת שאני עובדת עם אנשים הכי טובים בעולם. To the next destination. פתוח? יופי. רגע, והכי חשוב, מים. כי גמרתי את שלי. יש פה את האקסל שלי? יש. בוא'נה, עוד מעט יוצא הטעם שלי. אתה יודע שזה הולך להיות הטעם הכי מטורף בארץ. טוב, אז אנחנו עכשיו בדרך לפגישה עם אשת סושיאל אלופה, שאני צריכה שהיא תיקח את התפקוד בעסק שלי, השחר הפקיע, בעולם האינסטגרם והטיקטוק, ותחשוב על רעיונות יצירתיים, כי עוד מעט הולכים לצאת סידורים חדשים. כן, סופר מתרגשת, זה הולך להיות מטורף. אני צריכה כאילו מישהי שחושבת מטורף כמוני. יש לנו עוד 25 דקות נסיעה ליד, ויהיה כיף. כל פעם שאני רואה איזה ציפור לבנה עוברת לידי, אני אומרת, טוב, זה סימן של בורא עולם, אני איתך. תגידי, תודה, תקבלי הכל באהבה, תקבלי הכל באהבה. אבל תקשיבו, אני חייבת איזה חצי שעה לעצמי, להיות על הפלאפון, לענות לכל הפלאפונים, כי כשאתה בפגישות, אתה לא יכול להיות מול בן אדם ולהיות בפלאפון. צריך איזה חצי שעה רגע על קפה,
קצת לאכול ארוחת בוקר. היום הזה ממש עמוס, ואני הכי אוהבת לקחת אתכם לימים האלה, המטורפים המשוגעים, שתבינו שאפשר להספיק הכל. אנחנו הולכים לאכול, שוב אני עם בקבוק מים ביד, חבר'ה, תשתו הרבה מים, זה חשוב, גם לחילוף חומרים שלכם, וגם לאור פנים שלכם. אגב, אני מאתגרת אתכם, מי שבאמת חד ובאמת צופה בוולוג כמו שצריך, תרשמו לי כמה בקבוקי מים אני שותה עד סוף הוולוג. מה יש לך סלט טוב עם חלבון טעים כזה? תביא לי סלט ניסואז, תודה רבה. אפשר טחינה וחריף בבקשה? בוא ניטול ידיים, יש לנו לחם בארוחה, עם נטילה 1, 2, 3, 2, 3, סגולה לפרנסה אגב. ארוחתה אדוני למחול מה שקידשנו, מצאתה וציוונו על נטילת ידיים. ארוחתה אדוני למחול המוציא לכם לארץ. וואו. טוב, אלמנג'י, סלט ניסואל, חריף. אנחנו אוהבים, יש פה הרבה חלבון, הרבה ירקות. מה אנחנו נעשה שאיתה יש מצב יקיעו עכשיו בבית, אבל לא נורא. שיהיה חריף. עם כל המוכננו מלווה וזור למחה. מה שאכלנו לסובב, מה ששתינו לרפואה, מה שאותרנו, יהיה לבחה. נפגשנו פה היום בעצם, ואני סופר מתרגשת כי המותג הולך ממש לקפוץ, לעשות קפיצת מדרגה מאוד ענקית, עם סידורים חדשים, מוצרים חדשים. כיף, בעזרת השם יהיה כיף. יאללה, בוא נעשה ונצליח, כן. בהצלחה. שלום בהצלחה. טוב חבר'ה, סיימנו. היה נדיר, גישה טובה. To the next destination. שלום. תראו איזה כיף. זאת נוי פאשה, היא המלכה של הפנים שלי. אני המטפלת פנים. אתם לא מבינים מה היא עושה לפנים, פשוט קסמים. והגיע הזמן למה הוודג' נו. אם שואלים אני סתם מישהו, רק תשמרי על זה זהו, סיימנו? זה קטן. פנים אשתי. אוהבת אתכם, בא להם טוב. To the next destination. יש יום אחד בשבוע הזה, שהכל נכנס כזה. שיחות, עניינים, בלגנים, אווירה, פגישות, סידורים. זה ימים שהכי אוהבת בעולם. עכשיו בואו לראות את הבית הארוס שלי. עוד מעט אנחנו נכנסים לשיפוצים, אז תראו את הכל לפני. איי, אתה קולט? הבית שלי, אני לא מאמינה. To the next duration. Let's go. איי, חבר'ה, אל תראו אותו ככה, הוא בשיפוצים. יא רבנן. כביכול פה, כל זה, למה שברנו? זה היה מחולק לשני חלקים. כל זה הולך להיות החדר שינה. ופה תהיה המקלחת, את רואה את האינטרפוצים. זאת המרפסת של החדר שינה. יא רבנן! שכנים שלי! פה יש לנו פה יציאה לנחל. אני אוהבת לשמוע רשרוש של מים נוזלים בבית. אני לא מבינה שזה הבית שלי עכשיו. טוב, סיימנו את הוולוג. לא, סיימנו פה, סליחה. אנו לעמדות של טסלה. הגיע הזמן להנתין טיפה. למה יפה שלי רעבה? תאכלי יפה שלי, תאכלי. יאללה, הזמנתי לעצמי יוגורט. תגיד שלום. תגידו שלום להילי, מצאים אותי כל הוולוג. ואתם לא מבינים במי נתקלתי פה. תראו איזה כוכבת. את גוזרת הרי כל משמרת את הכפפות? כן. תשמעי, את מטורפת. צריך לעשות קצת הפסקה ממרוץ החיים. דבש. טחינה ויוגורט, וואו, לא יודע איזה קרב למעליות, גם יורדים ברגל. To the next destination. ובשעה טובה וואו, עדן כבר פה. שלום, אהבה שלי. שלום. רק לעדן יש לו מפתח לבית שלי, ולאמא שלי, זהו. מה זה? סטרונגפול? תשמעי, בחיים חברה לא עשתה לי את מה שהם עשו, הם פשוט הביאו סטנד של ארון ושמו לי בכניסה לדלת. טוב, אני הולכת להתארגן, חבר'ה, כי אנחנו הולכים לציין בסרטון מאוד מיוחד. טוב, אני מוכנה, לבשתי טישרט, שורט ונעליים. Let's get it! טוב, חבר'ה, תקשיבו, יש הפרשת חלה לקימור אהובת ליבי, אז תביא לי את המצלמה בבקשה. ביי, חנוכה! איזה כיף יהיה. היידה, היא מתרגשת. יאללה ביי, אני הולכת להתארגן להפרשת חלה. טוב, אז אני מוכנה להפרשת חלה של קימור. לבשתי אולסטר ורודות, ג'ינס כזה, בגי כזה גדול. הכנסתי חולצה של פורטין ריץ' לתוך המכנס. כי הזמן לחגוג לה. האלבום החדש של עומר. האלבום החדש של עומר. תגידי לי איפה אתה ניגע. הגעתי לקימור. אני עייפה. אבל צריך לחגוג לה של החיים. אני גם רעבה. מאוד. והגעתי ישר למראה מדהים. רואה את קימור. שלום במחוזותייך, איזה יפה, באמת חייבת. שיפתחו נא כל דרכייך.
ויברכו הם שתי ידייך. מה זה, הבלוגים שלך? לא הבנתי. נכון, זה יוטיוב. את באמת פותחת ערוץ יוטיוב? כן. גם בא חלק. את תאורת אשת חיל. טוב, סיימנו אצל קימור. ואני הולכת ליום הולדת של חבר מאוד טוב, ואז אני מבטיחה שאני הולכת לישון. אני יודעת, אני הגזמתי עליו. הגענו, אני רעבה, אני הולכת לאכול שם הכל. הכל. אני רוצה להכין קינוחים, לחגוג את הוולוג הראשון שלי ביוטיוב. יאללה. תפנקי אותי? יאללה. וואו. אחי, הגיעו הקינוחים. יש לי כאן, זה הכי יפה בעולם. איך התגעגעתי. אימא'לה, אפילו לא לתקשר בכלל. למקלחת. יואו, איזה עייפות. ויאללה, למקלחת. טוב, אני אחרי מקלחת, היה מושלם, היה תענוג, היה יום מטורף. מלא פרויקטים בדרך, אני סופר מתרגשת. לילה לישון, אני אוהבת אתכם. שיהיה לנו לילה טוב. יהיה ולוג, וואו, של ווינרים. אני אוהבת אתכם.